שלום חברות יקרות, השיעור נלמד איך לסרוג שרשרת סטרובלים מעמוד שמן. סורגים לולה הראשונה, וסורגים שלוש עיני שרשרת נוספים. אחת, שתיים, שלוש. מסובבים חוטה למסרגה ומכניסים אותה לתוך הלולה הראשונה. תופסים חוט, יש לנו שלוש לולות על המסרגה, תופסים חוט ומוציאים משתיים, לא מסיימים את העמוד. מסובבים חוט על המסרגה, נכנסים לאותה עין ושוב מתחילים לסרוג עמוד, אבל לא מסיימים אותו, נשאר לנו שלוש לולות על המסרגה. מסובבים חוטה למסרגה ומתחילים לסרוג את העמוד השלישי. תופסים חוט, תופסים חוט ומוצאים משתיים. יש לנו כבר שלוש עמודים מותחלים. מסובבים חוטה למסרגה ומתחילים לסרוג עמוד נוסף. מתחילים לסרוג עמוד נוסף לאותה לולאה. יש לנו שש לולאות על המסרגה. לוקחים, תופסים חוט ומוציאים מכל השש. עכשיו סורגים ארבע עיני שרשרת. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ומתחילים לסרוג את האסטרובל השני. מסובבים חוטה למסרגה ומכניסים לעין השנייה משמאל. תופסים חוט ומתחילים לסרוג עמוד. נשארות שתי לולות על המסרגה. ככה זה מתחילים עוד חמש עמודים לתוך אותה עין. שתיים. שלוש, ארבע, וחמש. יש לנו שש לולאות על המסרגה. תופסים חוט ומוציאים מכולם. וממשיכים סריגה. ארבע עיני שרשרת ועמוד שמן מחמש עמודים. הנה סרגתי שרשרת חתיכית מאסטרובלים. להתראות בשיעור הבא.